פסק דין עליון השבוע למעשה מפקיע מהרמטכ"ל את סמכותו להדיח קצינים בכירים. בוקר טוב לשופט בדימוס רן פיינשטיין. בוקר טוב לך ולמאזינים. כן. אז בואו נתחיל קודם כל מה המקרה, על איזה רקע הוגשה עתירה, ומה הייתה, מה היה הפסק דין. אז אני אסכם בקצרה, בגלל שאני לא, לא כל העובדות ידע מה שדועד, אבל בעיקרון מה שמדובר היה, שלאחר שהחייל ניר לובטין התאבד, ואז הייתה חקירה של מצח, והעמידו לדין שני חוקרי מצח, שאגב המשפחה, ההורים של ניר, הגישו באותו בגץ עתירה לשנות את סעיפי האישום מסעיפים קלים לסעיפים חמורים. ואז קבעו שלושת השופטים שבית המשפט, וזה קצת מצחיק אני אומר את זה, אבל בית המשפט לא נוהג להתערב בשיקולים של התביעה. שמעת? יש לי 10 תקדימים הפוכים בדיוק. אבל כשנוח, אז לא מתערבים. נוהג ועוד איך נוהג. בוודאי, זה אלמנטרי לגמרי. אבל לא חשוב, אז זה היה רקע אחד. הרקע השני, שהחליטו באמת ברטרואקטיביות, לאחר שראש אקה דיבר עם הקצין, אני לא זוכר את שמו, פרנקלין, אני לא זוכר את השם, והרמטכ"ל אישר את זה שצריך להזיז אותו מתפקידו, ואז הוא פנה לבית המשפט המחוזי והגיש עתירה, והעתירה התקבלה, והרמטכ"ל במרכאות כעס על הפסק הדין של המחוזי ובירר לעליון. ובית המשפט העליון, מפי 3 שופטים, הנשיאה חיות, השופט סולברג שכתב חצי עמוד, והשופט שטיין שכתב פסק דין מאוד ארוך של 3 שורות, הצטרפו לדעתה. עכשיו, אני קראתי פסק הדין שלה, אני חושב שהלכה לאיבוד, מרוב עצים היא לא ראתה את היער עצמו, היא ממש הלכה לאיבוד בתוך סעיפי הסעיפים ומה שאתה רוצה. יש חוק שהוא אף אחד כמעט לא מכיר אותו חוץ מאנשי קבע, זה נקרא חוק שירות קבע בצבא הגנה לישראל, סוגריים, הליכים לעניין החלטות הנוגעות לחיילים בשירות קבע, סגור סוגריים, תש"ע 2010. וגם חוק בית משפט בתי דין מנהליים. אז התרקומת של שני הדברים האלה ביחד יכולה להבין לתוצאה שמותר להתערב, אבל זאת לא השאלה בכלל. השאלה היא אם הגיוני, אם חכם, שבא בית המשפט, אזרחי, 3 שופטים, ופוגעים בדבר הכי חשוב של מפקד. זה הסמכות הפיקודית שלו. מה שאתם עשיתם, אתם באיתם ומסתמכים על כל מיני מקרים שהנימוק שלכם הוא חריג, מקרה קיצוני, אנחנו מכירים את הסיפור הזה, מקרה מאוד מאוד חריג, ואנחנו מחליטים להתערב. סליחה רבותיי, אבל אסור לבדוק בוודאי נושא כזה בפריזמה כל כך קטנה של דיני צבא. היא צריכה להבין, היא הייתה צריכה לחשוב, היא לא חשבה בנבר הבא, או שהיא חשבה והחליטה להתעלם מזה, יחד עם 2 שופטים אחרים. מה ההשלכה בצבא? תגיד, מה המענה של הרמטכ"ל? תחשוב על זה. אם 3 שופטים בבית משפט אזרחים מבטלים החלטה של הרמטכ"ל, גם אם היא לא צודקת, הרסת לגמרי את כל העניין של שרשרת הפיקוד. וזו הטעות הגדולה, לפי דעתי, של בית המשפט העליון, מפני שהם היו צריכים לחשוב על ההשלכות האזרחיות החברתיות, ואני כתבתי את זה, ואני לא רוצה, לא נעים לי לקרוא את התגובות, הן יותר מדי קיצוניות. לאיזה כיוון? נגדה, מה זה? הנה, אני מסתכל על זה, 4,000 איש כבר. אני גם מתחלתי, אני רוצה להבין מה הנימוק שעליו התבססה הנשיאה חיות, אוקיי, שני נימוקים. א', מבחינה פורמלית, כאשר הגישו, דווקא חבר כנסת קץ, הגישו את התיקון לחוק בתי משפט מנהלים, אמרו שמותר יהיה לבית המשפט לדון גם בשאלות ערכיות. אם כי לא דיברו על הצבא, דיברו בעיקרון לזה שבית משפט מנהלי יכול לדון ביחסים שהם תדעים גם ערכיים. אז הוא, הנה, זה עניין ערכי, יש לנו סמכות במפורש שהיא כותבת, הנה, השתכננו. דבר שני, מה שהתברר, שראש אקה זימן את הקצין הזה, איש המצח, לשיחה ראשונית, ואחר כך שינה קצת את הגרסה, לאחר שכל העניין התפוצץ, ונתן נימוק אחר. ואומרים בית המשפט, הנה, כשאתה שוחחת אותו לראשונה, והחלטת בעצם להדיח אותו מתפקידו, הנימוק הזה לא היה בפניך. זה רק בדיעבד. והרמטכ"ל עמד באחרי ראש אקה, ואישר את הפעולה או את המסקנה של ראש אקה, שהושגה בדיעבד. מה הם אומרים? לא נתת לו מספיק צ'אנס להתגונן ולהביא את, את ראיותיו או את טענותיו. ולכן ההליך פגום. אז אני רוצה להבין, אם אני משווה את זה לשימוע בסקטור האזרחי, אומרים למעשה, השימוע לא היה כהלכתו. כן. זה מה שהם נסים להגיד. נכון, השימוע לא היה תקין.
אבל תראה, אני בוא אומר אחרת. בוא נחשוב כאזרחים מהשורה, עזור משפטולוגיה. מה ההשלכות, גם אם השימוע היה פגום, וגם אם יש פה אי צדק כלפי הקצין, ויכול להיות שיש. אגב, זה לא מקרה ראשון שיש אי צדק לגבי מינויים. אתה יודע כמה כמה קצינים מתפטרים מהצבא כשלא ממנים אותם כרמטכ"לים? לא אחד ולא שניים. אז יש פה זה, כל אחד מרגיש אי צדק מסוים. אבל אני בא ואומר, נכון, בוא נצא מהנחה שאתה צודק, שהיה פגם בהליך הטכני. אבל זה לא מהותי. והם טוענים שזה מהותי לגמרי, והם הולכים, אני אגיד לך יותר מזה, אני רשמתי לעצמי כדי שלא אשכח, יש פה פגיעה בנוהל ההדחה של נוהל ההדחה הצהלי, ופגיעה בכללי הצדק הטבעי. שמעת? ובניגוד לעמות המידה של המשפט המנהלי. אלה שלושת הנימוקים. סליחה? צדק טבעי. אז הם הופכים הרען עד מה שאני מבין את הנוהל לדבר המהותי. נכון, בדיוק. בדיוק. ופה הטעות הגדולה. אני בא ואומר, נגיד שאתם צודקים בכל, נגיד שהקצין צודק. חבר'ה, תבדקו, תשקלו במאזניים. מה אתם עושים? אתם השמטתם את הקרקע מהאחריות הפיקודית עם מעמדו של קצין בצהל. איזה קצין? הרמטכ"ל בצהל. ואתם באים ואומרים שלושה שופטים, שאחד הייתה בלהקת הנחל, ושני אחרים, אחד היה קצין קשר ואחד היה בחיל אוויר, ואתם קובעים היום מהלכים והליכים לראש המטה הכללי. איפה נשמע כדבר הזה? וזה פסול לגמרי. ואני הצעתי, וכמובן שההצעה לא תתקבל, אמרתי לכוכב, יהיה לך ברירה אלא להתפטר. יותר מזה, אתה צריך להתפטר ולשכנע את כל המועמדים האחרים לא לקבל את התפקיד, עד שההלכה הזו לא מתבטלת. זו דעתי. אבל הוא לא התפטר. אז הרבה מאוד מגיבים אמרו לי, תגיד מה יקרה אם הוא פשוט יצפצף על ההחלטה של בגץ ולא יקיים. זה כבר... ועוד מישהו ציטט לי דבר שלא ידעתי, ואני מודה, שברק רואיין ברעיון, אהרון ברק, ושאלו אותו, מה קורה אם הממשלה לא תקיים צו של בית המשפט? הוא אומר, אז הטנקים ידברו. אני לא ידעתי את זה. כן, עכשיו, זה נכון, הוא אמר את זה. כן, כן. טוב, אז אני הזדעזעתי כשהוא אמר דבר כזה, ואני מקווה שלא נגיע למצב הזה, אבל אני חושב שבאופן אלגנטי, אם הרמטכ"ל יוכל למצוא איזה דרך, או לבקיש בקשה לדיון נוסף, או בינתיים לעכב את ההחלטה, ושלא כתוב מיום ליום, אז אני הייתי מייעץ לו לשקול את זה היטב היטב כדי לשמור על מעמדו. לא הולך, לך הביתה. אני חושב שההתפטרות של הרמטכ"ל היום תעשה הרבה יותר טוב בכלל למדינת ישראל, מאשר המשך השירות שלו עוד איזה חצי שנה. זה יהיה בומבה לא נורמלית. תראה לך שהרמטכ"ל מתפטר ואומר, רבותיי, יש פה דבר שאני לא יכול לעבור עליו בשתיקה. אני לא יודע אם יהיה לו אומץ לעשות את זה, אבל זו דעתי. לא יהיה לו אומץ, אבל... איך אתה יודע? כן, תשמע, זה שינוי טוטלי של כל המערך בין מערכת בתי המשפט ובין הצבא. אבל אני חושב שהוא יכול לעשות משהו אחר כרמטכ"ל. ורצון, מה? לנצל את העמדה שיש לו, לנצל את הבמה שהוא יכול לקבל, ולומר שניים, שלושה דברים ביקורתיים על העניין הזה. ואז? לפחות שהביקורת תשמע. שלא יקבלו באיזשהו הכנעה את כל את הפסיקה הזאת. לא צריך, כן. נכון, אתה צודק, אבל תגיד, יש לו סמכות לעשות דבר כזה? כרמטכ"ל? היו כל מיני סגני רמטכ"לים ורמטכ"לים שאתה יודע, דיברו והתבטאו מיאיר גולן ואחרים שהתבטאו בעניינים. לא משווה, אבל היו. אל תזכיר אותו על ידי. היו. כן, אז יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שזה רעיון, אבל אני חושב שתשמע, צעד קיצוני מתבקש. כמו שהוא, פה שאני המלטתי שיעשה לפי דעתי יקה גלים, תהיה לו השפעה הרבה יותר גדולה מאשר דברים באלמה. אבל אתה צודק, לפחות שדובר צהל או מישהו ידבר בשם הרמטכ"ל ויגיד הרמטכ"ל, בלי ברירה מקבל את העמדה, אבל הוא מסתייג מכל הנימוקים ומכל הגישה. יכול להיות שהוא צודק, אבל לא חשבתי על זה. אני חושב שהוא צריך לעשות את הדבר הכי קיצוני, והוא צריך פשוט להתפטר.
אתה יודע מה? מסכים איתך, במיוחד על רקע סוף הכהונה שלו. כן. כמה חודשים לכאן ולשם. לא ישנו דבר, נכון. אבל הוא יגרום לשינוי מהותי, לזעזוע רציני ביותר. אז מישהו כתב לי, יכול להיות שהוא רוצה לראות את עתידו בחיים הפוליטיים, הוא לא רוצה לזעזע את ה... הוא לא רוצה, to rock the bottom, הוא לא רוצה לזעזע את האונייה. לא לפתוח חזית, אתה אומר. כן, לא יודע. אני רוצה לעבור אותך בכל זאת למשפט נתניהו, אבל לסוגיה עקרונית מאוד, של איכשהו מתחילת המשפט, ואתה יודע, רן, שאני עוקב מדי יום, מחשב מדי יום, מתרחשת איזשהו תעלומה. והיא? נעלמים מסמכים, לא אחד, לא שניים. אני כבר זה מתחיל עם ישוע, השבוע גילינו עוד מסמך, מסמך זילבר, מסמך שלא הועבר לשלומו פילבר בתוך המשרד, מסמך של פרוטוקול 45 עמודים, מועצת הכבלים ולוויין, כולם, כולם, כולם על המסמכים, במקרה, לטובת נתניהו. מקבץ כזה של מסמכים שנעלמים, ותמיד התירוצים, מסך דעת, לא התכוונו, טעות בתום לב. אתה יודע איך אומרים את זה באנגלית? Tell it to the judge, ספר את זה לשופט. זה ברור לגמרי שזה לא הדבר שבסך הדעת, וזה גם עומד בניגוד לצו של בית משפט. זה ברור לך. שחייבים לגלות את כל המסמכים הרלוונטיים. אז הכדור עכשיו חוזר שוב לשופטים. ואני לא מקבל את הביקורת של משהו אישי שלהם, אבל אני חושב שהם טועים בגדול. ואני חושב שהגיע הזמן שאחת ולתמיד, אגב, הדרך הטובה ביותר, חוץ מי טועים בגדול? השופטים. בוודאי. כן. אני מצפה מהם, לא רק, משתי דברים אני מצפה מהם. א', להביע דעתם בעניין, מה דעתם על זה שהם מסתירים מסמכים מההגנה, ודבר שני, שהוא אפקטיבי מאוד, לחייב בהוצאות את המדינה. ואני אומר לך, כשופט בדימוס, כשאני הייתי מחייב את המשטרה או אחד מהגופים בפיצויים, אתה יודע, לצד שכנגד, לאזרח, אפילו סכומים קטנים, אתה יודע מה שהיה הולך אצלי? מלחמה שלמה, בקשות, כבוד השופט, הקצינים מעל, באים אליי, רק שלא יופיע בתקציב שמחייבים. סליחה, ההלכה אומרת במפורש שכאשר צד מפסיד, הוא צריך לשלם הוצאות. אם המדינה מתנהגת שלא כדין, היא צריכה לשלם, ויש כלל במשפט האנגלי, האמריקאי, the only panacea for bad litigation is cost, ובעברית, התרופה היחידה להידיינות גרועה זה הוצאות. קלאסיקה. פנסיה, זו תרופה כללית. the only panacea. ופה אם המדינה הייתה מחויבת פעמיים שלוש ב-50,000 שקל הוצאות, תאמין לי שהיו שדה פורח של מסמכים היה צד. אבל אני לא מבין את השופטים. אני חושב שהם באמת עדינים, ואני לא פוגע חס וחלילה, אתה יודע, בהגינות האישית שלהם, אבל הם טועים בשקט הזה. כמו שאמר ז'בוטינסקי, אתה יודע, מה השקט בשיר הגדול שלו. רשף. נכון. שתי גרפת הירדן. רפש, רפש. רפש, רפש, סליחה. כן, בדיוק. טוב. חובה, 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 הם צריכים להתחיל חייב הוצאות. אני אומר לך, פעמיים, שלוש, שיהיה חיוב בהוצאות, הכל ישתנה. בוא נקווה שהם שומעים ומפנימים את העניין הזה. אני גם לא מפקק בישרה שלהם. אני חושב שיש מזג שיפוטי מאוד נוח, אפשר לבקר אותו. בכל זאת ההחלטות מדברות בעד עצמן עד עכשיו. ביקשו לתקן, ביקשו למסור חומרים. אפשר להתווכח באמת שוב פעם על העדינות, כמו שאתה אומר. כן. אבל יש לי עוד שאלה קטנה, היה שם עדות היום, השבוע של עורכת הדין, יועצת משפטית, של משרד התקשורת לשעבר, היא באיזשהו שלב התפרצה, די איבדה את קור רוחה, ואמרה שמנסים להטיל בה דופי, וביקשה את הגנת השופטים. מה זאת אומרת? והשופטים די, אני אגיד את זה, לא בעדינות, אמרו לה, זה לא ענייננו. זה לא ענייננו. אז תראה. אם יש חקירה נגדית שהיא מעליבה או פוגעת, מותר לבקש את הגנת בית המשפט. אבל אם החקירה היא עניינית וגורמת אי נוחות, אתה פלאג בייבי, אתה עלית על דוכן העדים, אתה צריכה להגיד את האמת, פה אין קונסים. מה בדיוק היה המקרה? אז צודקים לגמרי השופטים, אין להם שום מעמד בעניין. אם היא הייתה טוענת ומוכיחה באמת שתדע פגעו באישי, תעליבו אותה, חקרו אותה לעניינים אישיים שלה, צודקת. אבל עדות עניינית שמעורבת, שמעתי גם שיש לה בעיות מאוד גדולות של ניגוד לעניינים.
או גם ניגודי עניינים, גם בעת זיכרון שמעתי ש... מאוד, מאוד. מאוד, מאוד. שזה מאוד... מאות פעמים, אני לא יודע, תשמע, רן, אתה מניסיון, מאות פעמים, אני סופר מדי יום, מאות פעמים לא זוכר, בסך הכל, אני אומר, לא זוכרת, לא יודעת, לא מבינה, לא... אני לא מבין מי להיות... מי שאלה אותה לדוכן העדים, הושיב אותה על ענף, נתן לה גם מסור ביד. מפני שזה עושה רושם רע מאוד. תחשוב על הסיכומים. עורכי התביעה תבקש להאמין לה, כאשר יש עשרות פעמים טענות שלא זוכרת ולא זה, או לא מוכנה להעיד. זה עדות שהיא בעצם משקלה אפסי לגמרי. ממש כך. לפחות בעיניי. אני לא הייתי מתייחס אליה בכלל. אין בעיה של חוסר זיכרון. איך אני יודע שמה שאת כן זוכרת, את באמת זוכרת. כן. וואו. כן. פשוט מאוד. שופט בדימוס רן פיינשטיין. תודה רבה לך, שבת שלום. שבת שלום.